אז אחרי שבנינו איזשהו restful service ממש פשוט, שכל מה שהוא עשה רק החזיר את כל המוצרים שהיו לנו, ואפשר להחזיר מוצר ספציפי לפי ID, הרצנו אותו מקודם ובדקנו אותו על ידי דפדפן, אנחנו רוצים לבדוק אותו ולגלוש אליו על ידי תוכנה שהיא יותר מקצועית עבור בדיקות כאלה של restful services, והתוכנה הזאת נקראת Postman. יש כל מיני תוכנות ומערכות אחרות בשוק, אבל פוסטמן היא מאוד פופולרית והיא קלה לעבודה, והייעוד שלה זה להוות עבורנו את הקליינט סייד, שבעצם גולש לשרת ובודק את כל הראוטס, שולח מידע, מקבל מידע בחזרה, רק בשביל לראות שהרסטפול סרוויס שאנחנו בונים הוא כמו שצריך, מבלי שנצטרך עכשיו ללכת ולבנות את כל האתר אינטרנט או קליינט שלם, רק בשביל לבדוק שהכל עובד כמו שצריך. אז בואו פשוט ניגש ונתקין פוסטמן. ניכנס לאינטרנט ונחפש פוסטמן דאונלואוד. הנה יש לנו דאונלואוד פוסטמן אפ. פוסטמן פעם הגיע כחרום אד און כזה, שבטח אפשר למצוא אותו פה. ומאיזשהו שלב החרום אד און כבר היה דפרקייטד והגיע חרום אפ שאנחנו צריכים פשוט להתקין. גם אפשר לעבוד עם החרום אד און, זה ממש אותו הדבר. הנה יש לנו דאונלואוד, תורידו את זה לפי מערכת הפעלה שלכם, או 32 או 64, כנראה שאתם 64, זה כבר המערכות הפעלה החדשות. בואו ניתן לו להתקין, והוא סיים, נלחץ, run, והוא מתקין לנו כרגע את פוסטמן במחשב בפעם הראשונה. אז הנה ההתקנה מתחילה להתבצע, ויש לנו כאן פוסטמן. אם יוצא לכם איזשהו מסך הרשמה כזה, מסך ראשוני של הרשמה, פשוט תלחצו Escape או תלחצו על X או משהו כזה, אם אתם לא רוצים להירשם, ואתם גם כן יכולים להירשם אם אתם רוצים, בכדי שהוא ייתן לכם יותר פיצ'רים. מה אנחנו בעצם רואים כאן? בואו נסגור כאן את הכרטיסיית Welcome הזאת. אנחנו רואים שיש לנו כאן את הכרטיסייה הזאת, ואנחנו יכולים לפתוח כרטיסייה חדשה, וכאן אנחנו רואים שיש לנו לבחור את הוורב שאנחנו רוצים לבצע. get, post, put, patch, delete, או ורבים אחרים שיכולים להיות. כאן אנחנו רושמים לאן אנחנו רוצים לגלוש, ופשוט מבצעים את הגלישה. אז בואו נבחר get, ובואו נגלוש ל-HTTP, local, host, port, 3000/API/products, וכמובן, אנחנו רוצים גם לגשת לשרת שלנו ולהריץ אותו.